קולי. תשמעי, המנה הבאה שאנחנו נכין, ופירה הוא כוכב שווה ערך לה, זה מנה שיש בהרבה מטבחים, אפילו במטבח האנגלי, שהוא לא משהו. ובאנגלים קוראים לזה shepherd's pie, יענו פאי הרועים, שזה בעצם מאפה מקסים, אני חייב להודות, של בשר טחון ומטובל, ועליו פירה, ואת זה אופים ביחד. בדרך כלל מכינים את זה בכלי אחד אישי, אנחנו דווקא נכין את זה בכלי אחד גדול, אנחנו נכין את זה בכלים אישיים. את תכיני את הבשר, ואני אכין את הפירה. אני רק אוסיף שמן זית למחבת שלך. אני אביא לך פה את כל הדברים. תתחילי בבצל, קחי לך את הבצל. פלפל ירוק, יש לו בצל אחד גדול קצוץ. פלפל ירוק חריף. תתחילי, שימי, תערבבי לך, ואני אכין בינתיים את הפירה של כל העסק. יש לי כאן קילוגרם של תפוחי אדמה מבושלים שריסקנו לפירה. זה מאוד פשוט הפירה הזה. אליו אני מוסיף 2 ביצים כדי שיקשרו את התערובת והיא תהיה אכן יציבה וגם טעימה. ממש תני לזה להתאגן טוב טוב טוב. אני מוסיף לכאן גם חצי כוס פטרוזיליה לפירה עצמו, מלח ופלפל. תהי נדיבה בפלפל, חופשי, חופשי, לא לפחד. תני לי. גם לפירה אני מוסיף פלפל, וגם אגוז מוסקת, שאני מת על אגוז מוסקת, במיוחד עם תפוחי אדמה. במיוחד שהוא טרי. במיוחד כשהוא טרי. כל הריח שלו בזמן הגירוד עף ישר לתוך הפירה. אבל גם איתו צריך להיזהר, ואני מוסיף אפילו 2-3 כפות שמן זית לפירה, שיקבל טעם וקצת שומניות, שזה תמיד טעים. נכון. הבצל צריך להשכין? הוא לא צריך להשכין, אבל הוא צריך להיות... תחילת ההזהבה שלו, אני ארגיש לך מיד את החצי קילוגרם של בשר טחון. זה מספיק ל4 מנות, אין צורך ביותר מזה. אני כבר מוסיף לך למחבת. גם הבשר נראה מאוד טרי. גם הבשר מאוד טרי וטעים, את יכולה להיות בטוחה. עכשיו תגידי לי, דוגרי, בלי להסתבך עם אף צד מהמשפחה שלך. בסיכומו של דבר, אם את צריכה לבחור בין האוכל המרוקאי לאוכל היקי, הזוכה הוא... האוכל המרוקאי... יפה. אמא, לא להיפגע. ממש לא להיפגע. אנחנו אוהבים אותך, אנחנו אוהבים את היקם, אבל במטבח המרוקאים מנצחים ביד אחת קשורה מאחורה או לא? אין ספק. אני מוסיף לפה פטרוזיליה, תתני עוד ערבוב אחרון. אוקיי. אפילו ככה הייתי אוכלת את זה. כן, זה מה שאני קורא מנות מודולריות. אני חושב שאפשר לעצור. בואי תראי מה אנחנו עושים עכשיו. כמו שאמרתי לך, אפשר לעשות את זה בכלי אחד אישי גדול ולהביא אותו לשולחן ולחלק, אבל בעיניי זה יותר נחמד לעשות את זה בכלים אישיים. אני שם בערך 3/4 כמות מהבשר הטחון. בואי תעשי את זה לשאר הקעריות. בשמחה. ותתני לי אותם, ועל זה, תראי, אני פשוט שם... מכסה את הכל בפירה. כאילו ארוחה שלמה בכלי אחד. בצלוחית אחת. בצלוחית אחת. זה בסדר מבחינת הכמות? מעולה. זה משנה באיזה בשר טחון אנחנו משתמשים? ממש לא. אפשר כבש, אפשר בקר, אפשר כל בשר שעולה על דעתך. זה ממש לא משנה איזה. זה עניין לבחירה. עכשיו, לפני שאנחנו מכניסים את זה לתנור, בואי נשים את זה בתבנית. תביא אותם לכאן. אני עושה עוד דבר אחד. א', אני מפזר למעלה מעט פירורי לחם, שזה נותן תבית האחרון, שזה נותן קראנץ' נורא נחמד לכל העסק. את הפריחות. את הפריחות, בדיוק. ותביא לי את בקבוק שמן הזית, בבקשה. זרזיפים? זרזפי שמן זית חופשי. סליחה, על פירורי הלחם. ואז אנחנו נכניס את זה לתנור שחומם מראש, לחום של 180 מעלות, למשהו כמו חצי שעה, לא יותר, עד שפני פירורי לחם ופירה יהיו קצת שחומים ויפים. ואפשר לאכול, בלי שום בעיה. רצוי לאכול. רצוי לאכול, כדאי לאכול, מומלץ לאכול. נכון.
אוקיי. יפה, אני אכניס את זה לתנור ברשותך. כבר אחזור. זה בדיוק הזמן להיכנס לאתר התוכנית שלנו בנען 10. אם יש לכם מתכון טעים ואהוב במיוחד, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת עץ הזית, שמני זית בכבישה קרה ישר מעץ הזית. עץ הזית, מכניסים שמחה לאוכל. את רואה איזה קראסט יפה נהיה לזה? מקסים. זה ממש פריך לגמרי. למעלה, מתחת יש פירה עדין ונימוח, למטה יש בשר מתובל. זה מקסים, ובעצם ממש הרבה טקסטורות במנה אחת. בעצם עכשיו אנחנו פשוט יכולים להעביר את זה לצלחות, ולהגיש את זה ישר ככה חם מהתנור. היפה בדבר הזה, במנה הזאת, שאפשר את הכל להכין מראש, ורק את הקטע של האפייה לעשות ברגע האחרון. גם את הקרוקטים וגם את הפסטליטוס שלך אפשר בעצם להכין מראש, אפשר לחמם אותם בתנור, ואת אלה פשוט להכין את כל המנה מראש, ורק את האפייה האחרונה של ה-20-30 דקות שצריך לעשות לפני שהאורחים מגיעים, ואז הם מקבלים את זה חם, לוהט, מבעבע, פריך ושחום כמו שצריך. מה את אומרת? מעולה, פשוט נפלא. תשמעי, האמת, היה נורא כיף איתך. גם אני איתך, שמחתי על המיזוג. גם אני בואי שמחה נשתה לנו להיות יין כאן. לסיום. בשמחה. לפני שניפרד. אני מאוד אוהב את העניין הזה של מיזוג עדות בכלל, ואוכל בפרט, במקרה שלך אפילו עוד יותר. לחיים לך. לחיים, היה חיי כיף, המטבח. תודה שבאת. תודה לך. ותיאבון לכם גם כן, תהנו. בתיאבון. אין סוף לדברים שאפשר להכין מפירי תפוחי אדמה. לעומת זאת, שום פירי תפוחי אדמה לא יהיה פה מחר. יהיו פה לעומת זאת המון מאפים, עוגות טובות, כולם יצאו מהתנור שלי, חמות, טעימות. תהיו איתנו גם מחר, נתראה. ביי. ביי.